לפני שנראה עוד טבלה מאוד מעניינת, קשורה ביותר לפורים, נראה טבלה שמבוססת על ממצא של מר חיים שדה. הוא מצא משהו מדהים. דרך אגב, חשוב לציין שזה מופיע בספר אחד, דברים שזה כנגד האלף שלנו, משמרגון בווילנה. ממילא מופיע פה שנות גאולה, בספר דברים פעם אחת, מצא איזה מערכה עם שדה, עם הפגישה הכי טובה של השנה שלנו, תשפ"א, לא יאומן. אבל שנות גאולה, דברים שמר הרב אליעזר ברלן, כן גם מפורסם, הבינו את הדברים שלו, שאמר את זה בתשע"א, על תשע"ו, והלאה, ואמר שספר דניאל רמוז, שתהליך הגאולה של המשיח תהיה מתשע"ו עד תשפ"א גאולה בעיתה. אם כן, שנות גאולה מופיע, תשפ"א דיגון קטן, ומתשע"ו, בדיוק מה שאמר, אמת, מעניין, זו דילוג, לא להגיד שזה אמת, לאמיתה. יחד עם זה, מעניין שמופיע משיח, משיח השם, משיח השם, ועוד פעם משיח בחג המצות, מעניין, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, ומשיח בן דוד, והמשיח, נו, היה פעם טעם, כמו המשיח, שיקרא משיח השם כמו קורא, שיעזור לישראל להתנחל. ידוע שאז אמרו המקובלים על בלפור, שיש לו ניצוץ של משיח כמו קורש, גם לקורש. כל מעניין, יש שלושה משיחים, הרב הרב קסין. מדבר על זה, מסביר את ההתפתחות. אם כן, יש לנו גם את המשיח בן דוד כמובן, כן? בן דוד, ויש את התשובה שזה היסוד של הכל. פסוקים מעניינים על שמירת המצוות, כמובן שזה מה שאנחנו צריך כדי לזכות באמת למשיחים לגאולה. אם כן, מה שחשוב בטבלה הזאת ועל סמך הדברים האלה שאמר הרב ברלנד, דרך אגב, הוא קיבל את החותמת שלו משמיים, דרך אגב. ברלנד א', ברלנד אליעזר, פשוט לא יומן שלכתוב בהקבלה, הוא יוצא. נו, יש פה משהו מאוד לא פשוט. גם הציבוי שתמיד שמור את כל דברי התורה הזאת. נו, יש ערב רב. היום כמובן שנלחם קשה ועושה לו בעיות, מסכן. אוקיי, טוב. זה מה שמופיע, זה פשוט, אין משהו מדהים ביותר. ממש אתם רואים את מה שהרב ברלנד אמר בפירוש, מה ששנות הגאולה יהיו מתשע"ו עד תשפ"א ביתה, וממש החתומת שלו זה ברלנד א' ברלנד אליעזר, מה שהסטטיסטיקה שיצא בהגבלה בדיוק פה, נו טוב. כן, יש רב חזק היום, ברוך השם, אנחנו מוקרים את הרבי לא טוב, טוב, כבר חסידים. נו, בכל זאת, טבלה משמעותית ביותר. פעם אחת, שנות גאולה, מתשע"ו עד תשפ"א, ואיתה, ומשיחים, וכמובן, בן דוד. מה שצריך זה תשובה, לזכות לזה, לשמור את כל דברי התורה הזאת, לא לשמור מה שנוח, גם את השבת, את הכל ביחד. טוב, עכשיו נעבור לטבלה שקשורה לפורים, מבוססת כמובן על העניין הזה, שיש שנות גאולה עכשיו שרואים, ממש לא יאומן. אם כן, מיד נסתכל ונראה את זה. אם כן, מה אנחנו רואים פה? כן, זה מסתרע על הרבה שטר גדול, אבל למעשה זה לא שטר גדול, בגלל שהכל מופיע בספר אחד, ספר בראשית. אם כן, נתחיל לאט לאט ונראה מה מופיע פה, ונתקבל תמונה שלמה ביותר על המצב שלנו. אם כן, דבר ראשון, יש כותרת מעניינת. גאולה יהיה בעיצה. יש לנו הבטחה שתהיה בעיצה הגאולה, ברוך השם. עכשיו נראה לאט לאט ונראה מה שמצא דוקטור אלכסנדר רוטנברג, שהטבלה הזאת שאנחנו משתמשים בה היא שלו, ושעשינו איתו ספרים חשובים, כן? הוא בעצמו מדען מרוסיה, בעל הארץ,
ואז פגש את פרופסור ריב, שהוא גם עדיין מרוסיה, ופרופסור ריב שרה לו, אתה יודע, יש רב ויזמן מצא משהו מעניין, שיש דילוגים בתורה, ובאמת זה מופיע, מופיע כבר 800 שנה לפני זה, רבין בכר השתמש בזה, אפשר לראות בספר בראשית, על האוצות, פרק בשב, על האוצות בשמיים, אומר שמרומז שם סוד בערד, אני יודעים מה זה בערד, זה המולד הראשון, יום שני, ב', יום חמישי, ריש ד' חלקים, זה בעצם הבסיס שעליו אנחנו בונים עד עכשיו, שיודעים מתי המולד, פשוט לא יאומן שידענו את המולד כבר לפני הרבה הרבה שנים, בלי מה שצריך היום את כל הדבר האטומי, כן, לבדוק, אם כן, מעניין, בכל זאת זה הרב אולפיה מביא את זה, או מה שכתבר את העניין של דילוגים בתורה זה יסוד גדול, רב שלמה פישר אומר שזה הוכחה ברורה שבתורה משמיים, בכל זאת מה אנחנו רואים פה שמצא רב, דוקטור אלכסנדר רוצנברג, דרך אגב כתב ספר מאוד חשוב על הדילוגים, באנגלית זה All is Truth, הכל אמת ופשוט לא יאומן, ספר שבעיקר מראה את מה שאומרים רבינו בחיי רש"י ואחרים על הפסוקים בתורה, והוא מראה שהכל נמצא בדילוגים, פשוט לא יאומן. וכן מה הוא מצא? י' ג' באדר פורים, כן, פורים, נראה את זה שתראו את המם, פורים, הנה, את ג' באדר פורים, כן, זה מסתרע על שטח די גדול, אבל למעשה זה לא גדול, אתם רואים שזה הכל בלמד זין, בלמד זין, יכול מופיע פה, י' ג' באדר, שתראו את התמונה כולם מיד, כן? י' ג' באדר פורים, אנחנו מופיע בשחור, י' ג' באדר פורים לא יומם, ולא רק זה, הוא מסע אפילו עוד תוספת לזה, בי' ג' אדר, כן, יש לה פורים, בי' ג' אדר, מה זה פתאום עוד פעם י' ג' אדר, אז כנראה ויש איזה מסר חשוב, מה זה, יודגים על הדעה, יש לנו תנית אסתר, תנית אסתר שהיא היסוד שהביא לפורים, תנית אסתר ביודגים על הדעה, מלחמה שניצחו בה, והביאו את הפורים, כלומר מופיע פה תנית בהגבלה, דרך אגב, בהגבלה מאוד משמעותית, כן, כמו שראיתם שם את ברלנד אליעזר א', כן, הגבלה מאוד משמעותית, וגם תנית משמעותית, תנית אסתר, יש לכם פה את אסתר, ויש לכם את התענית, פשוט לא יאומן. יש לנו פה דברים מעניינים, כן, כדאי לראות, כבר אנחנו נמצאים בסיבה, מופיע פה תשועה עם המלאק, לא יאומן, תשועה, תשועתם אתה לנצח, לכן זה המקום המתאים, בגלל שאסתר מופיע פה, מה מרדכי משום מה לא, אבל אסתר מופיע פה, כורש מופיע, בכל זאת, המעניין ביותר זה, כן, שמופיע, אפילו התאריך של פורים, כן, התאריך האמיתי, לא האמיתי של פורים, י' ג' זה ברור, גם בה אפשר לחוג את פורים גם בי' ג' כשידוע י' י' ב' י' ג' בכל זאת, מעניין שמופיע פה גם י' ד' אדר, כן, י' ד' אדר, הנה, זה דילוג די גדול, אבל הוא נמצא פה, כן, צריך לדעת שזה לא גדול הכל, בגלל שאנחנו כאן מתרכזים רק ב... כמה פרקים, למדי כן, ברור. בכל זאת, נו, אסתר, כמובן, בזכותה זכינו, עשו תשובה ושמעו להם ושמעו לגאולה, והביאה הצלה גדולה לעם ישראל. כן, יש לנו אמנם את אין לנו את המרדכי, ויש לנו את היהודי, מרדכי היהודי. מרדכי היהודי, היהודי, למה נקרא יהודי? חז"ל אומרים, בגלל שהוא הגיע, אשתו הייתה מיהודה, אבל חז"ל אומרים שנקרא יהודי בגמרא, בגלל שהוא האמין בייחודי, בקדוש ברוך הוא, ייחודו של הקדוש ברוך הוא, היהודי, בכל מעניין. מה שעוד מעניין פה, ידוע של אליהו, היה תפקיד גדול בפורים, הוא אמר למרדכי, תדע לך שיש הגזרה נוראה, טוב, אני יודע על הגזירה, אלא מה? הוא לא ידע
אם זה בדם, אם זה בטית, אז שאל אליהו, והדק אמר לו, כן, זה לא בדם, זה בטית. אגב, יש סיפור מפורסם, שגון מבילנה, מישהו אמר לו, שזה רמוז בלהב דם, כן, בקשת להב דם, לא בדם. בטית, נו, היות וזה היה בטית, מיד, כאיל, מרדכי וסי, כאילו את היהודים, עשו תשובה, וברוך השם, נהפכו, ממש, לתפורים. למה? מה זה אם היה בטית? טית זה חומר. אם החטא שלהם היה חומרי חיסוני, מה טוב? מה טוב? אפשר בקלות לתקן את זה. היות והפנימיות עדיין אדם, הנפש בסדר, בריא. נו, אז ברגע שרואים את האמת, ורואים מה מתפתח בגלל חטאים, זה נו, עושים תשובה ברוך השם. אבל חס ושלום, אם זה היה בדם, אם זה העניין של שכל, עושים לזה בהשקפה, זה דרך נכונה, לסך את התורה, יש רפורמה, רפורמה, אפשר לעשות סולחן ערוך חדש, כמו הרפורמים, ההשכלה, כן, השכל, מאבטים את השכל, מאמנים את השכל, סרטן הדם, לכן באה שואה, שואה זה היה סרטן הדם, זה היה מחלת דם, הרפורמי ידוע מה שאמר הרב מסלנט, הרבה דברים, אנחנו כתבנו ספר שלם על כל החומר הזה, נקרא שעה בדילוגים, שעשינו עם פרופסור הרליק, ידוע, הרב סלנט אמר מיד, תדעו לכם, אתם עושים שולחן ארון חדש, שולחן ארוך חדש, אתם הרפורמים, יבוא עכשיו היטלר, חבורתו, נירנברג, ויעשו חוקים חדשים נגד היהודים, כן, נו. זה הפתח להשוואה, שזה קלקול רוחני, אי ובוי, כשיש בפנים קלקול, עושים השקפה, עם שכל, אבל אם זה חיסוני, פשוט, כמו שהיום, היום, מה שאומר המהר"ל, מה זה שהמשיח יבוא על חמור? לא משיח יבוא על חמור, לא יבוא על מרצדס, לא נגיד מרצדס, או משהו ככה, מכונית מפוארת, ויפה, פתוחה, כן, אלא מה הוא אומר? הכוונה שהמשיח יבוא בדור חומרי, דור חומרי שעושה דברים בגלל שזה נוח לו, תראו מה קורה היום, תראו איך ראשי הממשלה, ולא ראשי הממשלה, פשוט זה לא שהם רוצים להיות בממשלה, להנהיג, מחליפים מיום יום את המטרה שלהם, פעם זה אומרים, נעשה ככה, למה? בגלל שהם עושים מה שהעמון רוצה, זה דמוקרטיה, מה שהעם רוצה, לא מה שקדוש ברוך הוא. במקום זה גימטיה סטן אמרנו, כן, בכל זאת, זה לצערי, קלקול נורא היה שם, מנדלסון, ברור שהם איבטו את השכל, וגרמו סרטן המוח, כנראה סרטן מאוד רציני, ונו, אבל בפורים, זה היה חיצוני, רצו ליהנות סעודה משהו מיוחד, סעודה של אחשוורוש, הוא מי לא היה מבטר על זה, פשוט גם עשו חשבון פוליטי, כדי למצוא חן ביניהם, כן, יהיה טוב ליהודים, כן, גם ככה בגרמניה חשוב, בכל זאת, נו, נהנו, רצו ליהנות, אבל ברוך השם זה היה חיצוני, לכן ברגע שהם ראו בעת המכה, הגזרה הנורא של השמדה, והשכל נפתח כמו שצריך, וראה דברים כמו שצריך, שמעו לרבנים, ולכן, גם דרך אגב, זו הסיבה שקיבלו תורה שבעל פה, למה תורה שבעל פה קיבלו רק בפורים? למה לא לפני זה? לפני זה קיבלו רק תורה שבכתב, אמרו טוב, מה שהקדוש ברוך אומר זה בסדר. אבל יבואו לו רבנים ויגידו לנו מה לעשות. לא רצו תורה שבעל פה. אבל בפורים שראו טוב, טוב, מה רבנים יודעים, מה הכוח של רבנים, אז קיבלו ברצון, בשמחה, את התורה שבעל פה. נו, את המתן תורה. חדרים מזים של אותיות פורים זה מתן תורה, פסח, ראש השנה, פסח היה מצב גם של גאולה ויום כיפור, היה להם כיפור, פורים כיפורים, וראש השנה היה דין בשמיים, ומה מתן תורה, מתן תורה, הם קיבלו את התורה שבעל פה, לא יאומן. אם כן נחזור לטבלה, מה שרואים פה, ב-י"ג אדר, וסר, דרך אגב יש פה איום, ברגע שראינו איום, אז מיד נזכרנו שיש מישהו מאיים על ישראל, וזה מאיים, איראן, אתם רואים את איראן, גם המאני מופיע פה, לא הוספנו הרבה מילים, אבל המאני,
איך הגמרא אומרת, אם ישראל יעשו תשובה, מה טוב, אם לא, מעמיד עליהם מלך קשה כאמן, ומכריח אותם לעשות תשובה, מי יודע, אם זה יהיה מאות אלפי טילים, אם זה יהיה הקורונה או משהו אחר שיתפתח, שיעשו תשובה, כן? זה הכרח משמיים, אם עושים ברצון מה טוב, אחרי שנה, אם לא, זה יש זמן. בכל, יש פה איום ויש פה איראן, לא? ויש שם מלא, כנראה שבכל זאת האיום לא פשוט. בכל זאת, מה הכי חשוב שרצינו להראות לכם, הבאנו את הטבלה קודם, להגיד לכם שבעצם מתו שיניין וב, הרב ברלן, מתו שיניין וב שמופיע מדילוג קטן, עד תו שין פי א', תכף איך זה מופיע, דרך שנה, דרך אגב, שהייתה מאוד משמעותית, מי שיודע, הרבה רמזים שהבאנו, שהייתה שנה ראויה, בעיצב של העין חטא, כן? ממש, הרבה רמזים. בכל זאת, התהליך היה תו שינה איבב, שנה ראויה למשיח, מופיע פה, תו שינה עין חטא. חיפשנו את תו שין פי א', מופיע. כמה פעמים, אמנם בדילוג כל כך קטן, אבל מופיע. יש לכם פה תו שין פי א', שממש חוצה תו שין עין וב, להראות שזה בעצם תאריכים שתלויים, אחד בשדך אגב, מופיע פה תשובה, דילוג קטן מאוד, כנראה, מרמז שצריך תשובה. כן, יכול מופיע תו שין פי א' כאן, ויתכן שמופיע עוד פה, באיזה מקום, אבל הוא מופיע. הוא מופיע, והחשוב ביותר, כפי שאמרנו, שזה באמת היסוד של אותם דמיות של פורים, מרדכי, אסתר, ועוד משהו מדהים, שההופעה של אליהו, שבפורים, ארץ הפי גדול, ידע, הוא אמר להם, מרדכי, מה קורה בשמיים? עם הגזירה, זה הביא את סיסה מישראל. יחד עם זה, נופיע פה גם אליהו יבוא, ושיב לבבות על בנים, הוא יפסר את ביאת המשיח. אז מעניין שיש פה כמה פעמים באליהו. יש בא אליהו, וזה בעבר בפורים ויבוא אליהו, ולמד אפילו שיש עוד פעם אחד. בא אליהו, כן, אליהו, כן. אבל יש בה הרבה מילים נוספות. בכל כל התהליך הוא שהגאולה תהיה בעיצה, זה הבטחה, וזה יהיה בתשפ"א. אבל התהליך, כמו שהרב ברלן, כבר שאין הטבלה הקודמת, הוא תהליך של מתשע"ו והלאה. יש פה עוד מילים שממש, הבאנו לא להביא כל כך הרבה מילים, אבל מופיע פה כורש, מופיע פה אפילו אמן, המנאי, אבל עיקר הדברים, מה שאתם רואים פה, פשוט לא יאומן. זה מבוסס, המבוסס של דוקטור רוטנברג, שזכר ברוך השם לעזור בתשובה שלמה. וכן, ילדי, בנים, ברוך השם, צדיקים, וכל אלה. כן, עבדנו איתו הרבה, הרבה ספרים עשינו איתו. ידע עשום, זה ברוך השם, אדם מיוחד בשבילו, ממוש צנוע, מי שמכיר אותו, משהו מיוחד, וברוך השם, כל אלה שאנחנו עובדים, פרופסור ריפ, פרופסור אליק, כולם אנשי מדע, גדולים. אם כן, ניתן השם ונכיר כבר באמת התורה, שהיא הבלופלין של הבריאה, והיא מלמדת אותנו שרוצים משיח, רוצים גאולה, דבר אחד צריך לעשות, תשובה. כן, שעושים תשובה, יבוא אליהו, ויבשר לנו את הגאולה ויביא לנו את הגאולה וישיב לבבות על בנים. כן, תשובה. כן, טבלאות מאוד מעניינות, מאוד חשובות, ובאמת נקווה שכל זאת יפתחו קצת את המוח, את ההבנה, ההתבוננות, שאנחנו רואים פה דברים מדהימים ביותר. מה זה, הנה עובדה שהמדענים שאני מדבר איתם, תראה, דוקטור רוטנברג עצמו אמר, הוא ראה את התופעה הזאת, היא בדק אותה, מה זה ברור, שתורה משמיים חדר. מייקלסון, פרופסור מייקלסון מאוד מפורסם, בארוואד, בקליפורניה, הרבה אוניברסיטאות, אוניברסיטת תל אביב, גם מרוסיה. מעניין שזה בעיקר מדענים רוסים, כנראה
רוסיה למצוא אנשים לחשוב, חושבים, כן, לא היום כמו שבקושי מתבוננים, אין זמן, כן, לא, קושי מתבוננים לצערנו, מה נעשה? בכל זאת, רוסים לימדו אותם לחשוב, להתבונן, ושמתבוננים טוב, ורואים טוב, ובודקים טוב, רואים שיש פה תופעה שבורה ויוצא תורה משמיים, כן? וידוע, מדענים אומרים שאם הדבר נכון, אז, אז גילוי הכי גדול מזמן קופרניקוס, ידוע, אומרים איזה מדענים גדולים, אנחנו הבאנו את זה, כן, מדענים, דיאנוס פרקוס מ... ראשי, לא דווקא יהודים, ולעשי צדקאים בעולם, באמריקה, וזה. כל זאת מדהים, מדהים שזה קרה, למה? אין התנגדות מדעית לזה, כמו אומר דורון ויסטונג, שההתנגדות לקודם זה לא מדעית, זה פסיכולוגית. פשוט אנשים לא רוצים להאמין בתורה, יאמינו בתורה, צריך לשמור שבת, כן, וחנויות פתוחות בשבת, הולכו לראות את הכלניות, כל זה, נלך. אבל זה לא נובע משכם, מהבנה. אבל, נו, הרוסים, ברוך השם, אותם מדענים שאנחנו עובדים איתם, כן, ברוך השם, כמובן שלא נולדו צדיקים ברוסיה, לא ידוע לאמיתות התורה שום דבר, להפר, באו לארץ, ברוך השם, וראו את האמת, כן, פרופסורים, שראו להם, וזה, וזכו, זכו, זכו לשמור את התורה, הנה, מייקלסון, עכשיו הוא, רב מייקלסון, הוא סלמית חכם גדול, כתב ספרים חשובים שקושים להלכה. כן? נו, טבלאות חשובות, משמעותיות, סטטיסטיות, ותקווה כפי שאמרנו, שנעשה תשובה ונזכר ידוע, לא כתוב שובו אליי ואשובו עליכם. הגימטריה עם האותיות, השנה שלנו והכולל. זה דבר שהוא בנים שובבים, הגימטריה הפשוטה הייתה בשיניים לבב, כן? תעשו גימטריה, שבעת אלפים שובבים, אז בדיוק תפשין לבב הייתה השנה הכי ראויה, ביד משיח, אבל מה עשה? נו, שוב עליי, שוב עליכם, שוב בנים שובבים היה מתאים לי עוד, אלא מה, נו, יש ערב רב, יש מפרים לעשות שובה, אז צריך להוסיף את האותיות, ואת המילים, נו, מוספים את המילים והכולל הזה, תפשינה אין חס, זה לא, נו, צריך את כל האותיות והכולל וצריך את השנה שלנו. אם כן, טבלאות חשובות, משמעותיות, אני מקווה שאנשים יהיה סבלנות לשמוע את כל הדברים, יש כאלה שרק פותחים בהתחלה, סוגרים והולכים לכל את מה שיש להם לכל שם. בכל זאת, כדאי לשים, לעשות מאמץ, לעבור ככה על כל הצבא, כל הצבא, לא לשמוע את כל היועצים, מה שאומרים, ולראות שהדברים מאוד לא פשוטים. החידה אומר שיש אנשים שאומרים, תעזוב אותנו עם הסוד, סוד, קבלה, לא צריך סוד. נו, מה קורה להם, מי שלא רוצה סוד? אז מהפרדס, בשטר המזרש סוד, יוצא סמך הסוד, והוא נשאר פרד, פרד לא יבין. נו, יש כאלה יותר מתקדמים שאומרים, תעזב אותנו, את המדרשים בזה, רוצים פשט. פשט, מה זה פשט? פשט זה טיפש. הפשטות, מי שרוצה פשטות, זה הטיפשות הכי גדולה. אם כן, טבלה חשובה, משמעותית, וכדאי מאוד לעיין בה כראוי.